שסיפרת לי מה שעברת שם בלבנון. אני מודה שזה מפתיע אותי שהצלחת להחזיק את זה עד עכשיו. ארבעתנו היינו כמו אגרוף, משפחה. ארבעתנו ויעלי. ואז הגיעה המלחמה, ופרקה אותנו לרסיסים. שלנו עם היסטורין לא קטן. אנחנו אף פעם לא יודעים איך היא תגיעי ומתי. אין לזה חוקים. לכל אחד יש את התבנית שלו. מי זו? זאת יעלי, אחות שלי. היא הכירה אותי? היא מתה לפני שמולדת. אני לא יודע איך להגיד לך את זה. נראה לי שראיתי את יעלי היום. זו הנקמה שלך. מה לעשות? החיים המשיכו. אתה בעטת בהם? מישהו היה צריך להישאר פה, נקות את הלכלוך, לאסוף אחרת את כל השברים.